שלום לכם, אנחנו ערוץ 20, משאל עם, אנחנו עם העם, לא עם סוקרים, לא עם מטווחים, לא עם פרשנים, זה לא מעניין, העם יודע, דברו עם העם, יש לכם את כל התשובות, זה כל כך פשוט, וכל הזמן אנשים מסתבכים עם השאלות. שאלת היום היא שאלה פשוטה, ויש עליה תשובה של כן או לא. האם צריך לסגור את נדבג בשל העלייה בתחלואת הקורונה? יש קורונה, ואנשים באים מחול, מביאים וריאנטים ועבריאנטים מסוכנים, האם צריך לסגור את התעופה שלנו? כן או לא? בוא נשאל את העם ונראה מה הוא אומר. משאל עם תל אביב, מתחילים. אתם איתנו ערוץ 20, חזרנו משאל עם, אנחנו מתחילים לשאול את העם מה דעתו על נדבג, לסגור או לפתוח, לפתוח או לסגור. שלום לך, מה שלומך? היי, שלום, צהריים טובים. מה שלומך? בסדר גמור, תודה. איך קוראים לך? עומרי. עומרי. וכמה אתה? 23 אמרת? 23. אתה צעיר, אבל אתה מצביע בבחירות. צעיר, צעיר ומצביע. משפיע. משפיע, תמיד. מצביע ומשפיע. תשמע, יש עלייה בתחלואה הזו, זה כבר לא חידה, זו תשובה, אז אנחנו רואים את זה כל יום יותר ויותר חולים, ורוב החולים באים מחול, מכל מיני מדינות אסורות. אז אומרים אנשים, בואו נסגור את מקור התחלואה, שזה נדבג, נסגור את זה התעופה, ואולי נצליח להתגבר על המגפה. מה אומר? אני חושב שלא צריך לסגור. למה? צריך לשמור. למה לסגור? אבל ככה זה יפתור. אנשים פה, אני רואה, תשים לחול, הימין והשמאל. ההמלצות לא עוזרות. אני לא חושב שזה יפתור, אני חושב שצריך להשאיר פתוח. אז מה יהיה? אז פה יהיו חולים בלי הרף. צריך לשמור. מה זה? אנחנו אמרנו לשמור, הם לא שמרו. צריך לאכוף את זה. איך, איך, מה זה אומר? לבוא לשדה התעופה ולהרביץ אנשים? מה לעשות? להרביץ, לא. אולי זה הפתרון, אבל לא, אבל... מה לעשות? לשמור, לאכוף את זה יותר טוב פשוט. אבל לא לסגור, לא טיפה לצמצם את הטיסות אולי? אולי לצמצם, אבל לא לסגור את נדבג. הבנתי, זה אופציה שלא קיימת. לא קיימת, לא כרגע. רק אדם שחייב לטוס, נגיד לו תטוס, אבל מי שחייב לא חייב. לטוס אם לא יהיה טיסות? לא, יהיה לנו מצומצם, אדם שיגיד, שמע, אשתי שם בחול, אני חייב לנסוע אליה, או משפחה, או אולי בעסקים, אבל סתם לנסוע לנוח באיזה אי, לא מתאים, לא עכשיו. אולי, יכול להיות שזה הפתרון, אבל כרגע אני צריך להשאיר פתוח. בוא נראה מה אשתך אומרת. בוא נראה מה אשתי אומרת. מה שלומך? טוב, מה איתך? איך קוראים לך? ספיר. ספיר, כמה זמן אתם נשואים? הייתי מתה, אבל לא, קצת גילוי עריות, אחי. אח שלה, חס ושלום, אוי ואבוי. בית המקדש חרב על גילוי עריות. אז זרקתם אחים, אז מה את אומרת, לסגור או לפתוח? לפתוח. כאילו, להשאיר פתוח. להשאיר פתוח. למה, כי אח שלך אמר או כי את חושבת ככה באמת? לא, כי אני חושבת... נהי את האמת שלך, לא מה שאח שלך. רק את האמת שלי. למה לפתוח, למה לא לסגור? אי אפשר לסגור את המדינה, צריך שישאר פתוח, כל אחד צריך לקחת אחריות על מה שהוא עושה. אבל לא לוקחים אחריות ופתוח, ואתה יודע, מביאים וריאנטים לפה וזה בלגן. כן, אבל בסופו של דבר אי אפשר לסגור ולהישאר כאילו... למה לא, שיתעלו בארץ, שיתעלו בצפון, בדרום, באילת. אין מה לעשות, כדי להתגבר על זה צריך גם לדעת ללמוד את זה, וכדי ללמוד את זה צריך גם לאט לאט לפתוח. את אומרת, כמו אחיך, כמו אח היקר שלך, לא לגעת בשדה התעופה. לא. בטוחה ב-100%. 100%. גם אם תדעי שכל יום באים משם אלפי חולים, חס ושלום. כן. שמדביקים גם אותך בקרוב. חס ושלום. חס וחלילה, אבל כן. את מחוסנת? כן. אז אין לך מה לדאוג. למרות שגם שמעתי שמחוסנים מדבקים. נכון, אבל אין תסמינים, אז בסדר. ברוך השם, ברוך השם. לך כבר היו תסמינים? משהו, הרגשת משהו? לא, לא, ברוך השם. חוסן. ויצא לי לטייל בחול. כן, והכל טוב. הכל מעולה. אתה בריא לגמרי. נכון. אתם טסים לחול? לא, אני מתגייסת, איזה. ואתה טס לחול? טס לחול. לאן אתה טס? מדינות, אני יודע, איטליה קצת. אתה חושב לאיטליה מתי? נכון, עוד שבועיים בעזרת. אתה לא מפחד להביא עבריאנטים? לא, אם שומרים ועושים את זה נכון, במקומות הנכונים, אז הכל יהיה בסדר. אתה לא מוותר על הטיסה שלך, אתה לא מוכן לדחות אותה למועד אחר. בינתיים לא. אתה מרגיז את בנט, אתה יודע, כי בנט אמר מישהו לא חייב לטוס. ראש הממשלה מבקש ממך משהו, ואתה לא עושה, עומרי. אומר לכם, אתה לא חייב, אל תטוס, ואתה לא חייב, ואתה טס. נכון, אבל בסדר, אם שומרים. איזה מין אזרחות זו? תגיד לבנט. לא, זה לא בנט, הוא לא חבר שלך, הוא בן ראש הממשלה. תגיד לו ראש הממשלה, מבקש ממך לא לטוס. ראש הממשלה, אני מבקש ממך לא לטוס. לא, הוא חייב לטוס, הוא לא טס בשביל עצמו, הוא לא טס לחופשה. טס למדינה, אתה טס סתם בשביל לשים בטן גב, איפה אתה טס? איטליה, מה אתה עושה באיטליה? נכון, קצת לטייל, אבל... מה אתה עושה באיטליה? סתם, סתם. כן, קצת יענה. תענה בארץ. אני כל כך הרבה זמן. קח לך איזה אישה בארץ, התחתן, תענה בארץ. בעזרת השם שאני אחזור. עומרי, אתה איש צדיק וגדול אתה. תודה רבה לכם, כל הכבוד. תודה רבה. בואי גברתי, מה שלומך? אני בסדר. מה שמך בישראל? דונה. דונה, דונה. דונה, תקשיבי, שאלה מאוד פשוטה, התשובה אליה היא כן או לא. אל תרחיבי לי עכשיו. תן לי כן או לא וזהו. לא להתפלצף. אוקיי. פשוט, יש עלייה בתחלואת הקורונה, אנחנו רואים את זה כל היום.
ומקור התחלואה כנראה, כמו שהבנו, זה בנתב"ג. מי שמגיע משם, מביא איתו כל מיני וריאנטים, אני קורא לזה הווריאנטים לפה, ואנשים נדבקים. אומר אולי איש חכם, בוא נסגור את נתב"ג, ולא יהיו בה וריאנטים, והכל יהיה שלום על ישראל. מה את אומרת, נסגור? מסכימה. נסגור את הזה התעופה. כן. זהו? כן. לטוס לשום מקום ולא יעבור? כרגע לא. רגע, אבל אתה יודע, לסגור מדינה, זה לא צחוק, דונה, אתה יודע, זה כאילו אדם יכול, יש לו אישה, משפחה, יש לו עסקים. זאת אומרת, זה כמו לסגור את החמצן של ארץ ישראל, עם ישראל. ברגע שסגרנו, זה עזר, שווה לנסות שוב. אבל מה בינתיים? את מוציאה את המדינה שלנו משאר העולם, מהגלובליות, אנשים, יש להם קשרים בניו יורק, צריכים אדם יש לו הופעה באיטליה, מה יעשה? אני ארים לך את זה. אנשים הסתדרו גם בלי זה בתקופת הקורונה, בתקופה שהייתה לנו... מישהו דחוף, יש לו איזה רופא שהוא חייב לראות. הסתדרו. עד היום הסתדרו. זאת אומרת, לסגור. כן. לסגור בלי לחשוב פעמיים. כן. מה זה? לא, זה מלחיץ. אם אני צריך לטוס לניו יורק, מה תגידי, אני לא יכול לטוס? כרגע לא. יש לי משפחה בניו יורק. אז הם יבואו לך. יש לי איזה דודה שיש לה עומד לידה שם, שצריכה ללדת. אתה לא יראה את הלידה, לא יהיה בברית? גם אחותי צריכה ללדת. נו, אז מה? אז מה תגידי לה? לא טסה כי סגרו לי את היציאה? כן. עד כדי כך? כן. מה ככה נחיה עם זה תעופה? כי זה לא ייגמר. מחר יהיה עוד וריאנט ועוד וריאנט ועוד עניין, וזה לא ייגמר לעולם. אנחנו רוצים לחיות? אתה רוצה לזכות להגיע לשם ולראות? צריך ללמוד דונה לחיות. צריך ללדת. לזכות, כן, אבל צריך לחיות גם ללמוד לחיות עם המגפה. אם הקבע תסגרי, אנחנו... נראה לי שאנחנו חיים יפה מאוד עם המגפה. תכף גם לסגור את המסעדות, תכף לסגור גם את הברז, גם זה היה סגור. 90% מהאנשים שטסים היום זה לא אנשים שצריכים ודחוף להם, זה אנשים שצריכים כרגע לטייל. אז אני חושבת... לא מגיע להם קצת חופש, דונה? קצת לנוח על זרי הדפנה? תשלול את האנשים כמה מקומות הם לא היו בארץ. מחר בבוקר יהיו גם תסגרי את בתי המלון. לא, אבל... כבר קרה, כבר קרה, דונה. מה שכן, כשהממשלה סוגרת את נתב"ג, שתדאג שבתי המלון בארץ, תאפשר לאנשים להגיע אליהם, שיהיה... אני רציתי, אמרתי לי, עדן, אשתי היקרה. אמרת, כשמקסימה. נכון? אמרתי לה, לא תשים השנה לחול, אנחנו לא רוצים להיות הווריאנטים, אנחנו רוצים להישאר בארץ. אמר לי, בוא ניסע לאילת. לקחתי משכנתה. לקחתי משכנתה. נכון, אבל זה המדינה צריכה לדאוג. משרד התיירות. אז במקביל לסגירה של שדה התעופה, לתת סבסוד לחופשות בארץ. לגמרי. ואז אנשים לא ירגישו שיש להם חוסר. עומרי אמר, אוי ואבוי לסגור, כי הוא צריך לנסוע לאיטליה לבלות, ואתה רס לו את הטיול עכשיו. עומרי לא מבלה באיטליה, עומרי עובד. לא, לא, הוא נסוע לבלות באיטליה. הוא עובד. איפה, מכירה אותו? את אימא שלו? הילדים שלי. די! לגמרי. את אימא שלהם והילדים שלך עוברים הפוך מהאימא שלהם? מה לעשות? יש פה ויכוח בתוך המשפחה. זה אומר שהמשפחה שלנו היא דמוקרטית. מאוד. אחד יש דעה משלו. זה מרקסים, זה מרגש. לגמרי. זאת אומרת, אתם ממש, יש לכם פלורליזם במשפחה. כן. טוב, אז אני מקווה שתגיעו להחלטה. זה תוכנית על זה שהמדינה שלנו תדאג שאנשים יוכלו לצאת לחופש בארץ. זול. בזול, ואז לא תהיה נהירה לחול. מה עם הילדים שלך? למה לא מתחתנים? למה לא מתחתנים? הם עוד צעירים. מה צעירים? מה מחכים? מה צריך להתחתן בגיל מוצעים? מה לא? מה זה? חבל הזמן, בזבז הזמן באיטליה. אני? 37. בבקשה. דונה, אין עלייך בעולם. אנחנו אוהבים אותך מאוד. תודה, שלום, מה שלומך, גברתי? מצוין. שמך בישראל, תזכיר לי? רות. רות, תקשיבי, שאלה קטנה ואת הולכת לדרכך. יאללה. נורא פשוטה. בשביל התחלואה רוצים אולי לסגור את שדה התעופה בנתב"ג, כי התחלואה מגיעה מהווריאנטים מחול. השאלה היא, מה את אומרת, לסגור, את בעד לסגור או בעד לפתוח או להשאיר פתוח? אני בעד שיפתחו, אבל להקפיד עליהם מסכות. כן, אבל התורה שלא מקפידים, אמרו אלף פעם בנט אמר להקפיד, ראש הממשלה, את מושלמת, אבל רוב האנשים לא מקפידים. השאלה היא, אולי כדאי לסגור ולא לסמוך על ההקפדות שלהם. צריך להקפיד, אני לא חושבת שכרגע צריך לסגור. נביא עוד חיידקים מחול? שאנשים יקפידו, ועשו בדיקות בכניסה לארץ. אבל אז הם מתברבבים שם, וזה לא עובד, זה לא עובד. אני חושבת שכרגע עדיין צריך להשאיר פתוח. אז מה נהיה, אז אנחנו נמות בגלל זה? נמות בגלל החופשות של קפריסין? יתחסן ויהיה בסדר. כולם יתחסנו וזה לא עוזר, אתה רואה, זה גם מדביק את המחוסנים. אני בעד שישאירו בינתיים פתוח, אבל שאנשים ישמרו. את לוקחת אחריות על זה? על עצמי. רות, את לא... לא, עכשיו אני אדבר איתך בתור אחת שהיא מנהיגה, שהיא אחראית על כל הארץ. אוקיי, אז לסגור. רגע, תחליטי, לסגור או לפתוח? לסגור? חלקי. חלקי? מה זה אומר חלקי? בואי תסביר מה זה סגור חלקי. רק ל... כמו שהחליטו, רק לעסקים חיוניים וכל הדברים האלה. אבל חופשות לא. אני טס לחופשה, להשאיר אותו בארץ. יאללה. ואז הוא בא לארץ, ובאילת עולה לו מיליון שקל לחופשה, אז מה יהיה? אז את אומרת לו, כאילו, את מכריחה אותו לבזבז, זה עוד כסף בארץ, אז אולי שייסע. את יקר שם נורא, גם אני לא נוסעת. בואו נפתח את שדה התעופה.
החלטנו שלא, נכון? לא, אני לא מחליט, אני רק שואל שאלות. לסגור, לפתוח. לפתוח, בלי לטוס. בדיוק, אז למה את אומרת לסגור? אז לפתוח, נכון? יאללה, נפתח. אבל אם תפתחי, יבואו הווריאנטים מחול, מה תעשי אז? תחליט, תשאל את בנט, הוא יחליט. לא, את תחליטי. מי אנחנו בכלל? את אומרת לפתוח, אבל עכשיו ברצינות. כן, כן. תרשום את זה ברשימה. בינתיים, כן, לפתוח בינתיים. לפתוח. אתם תעשות לחול? אני הייתי שבוע שעבר בקפריסין. איפה? אז את הבאת את כל... עשה לי יוון. אז את הבאת את כל המחלות האלה! לא, עשיתי בדיקות, יצאתי שלילית. אני לא מאמין לך, למה טסת? אמרו לך לא לטוס. לביקור, לביקור. לביקור מותר. ואת גם טסת איתה? לא. אה, זה חיפה. תטוס איתה בקרוב? אני רוצה. היא לא תטוס, כי תצטרך בידוד, והיא לא תטוס. נכון, היא רוצה בבידוד עכשיו, שבעה ימים? אני מעדיפה בלימודים. אפשר לטוס לפני הלימודים, ליהנות מהטיול, ואז שמגיע בידוד, זה יהיה על ראשון לספטמבר. בדיוק. תטוסי ב-23 לאוגוסט. נכון. זה טיול מחבול. 30, למה לא? כל הכבוד לכם, אתם משפחה נהדרת, תודה רבה. להתראות, שאו שלום טובה וברכה, חן וחסר לכם ברגע. כל הכבוד, בוא רגע, בוא שנייה לפה אתה, בוא רגע. תזכיר לי, רגע, הוא לא מדבר, שמך רק שמך. שי. שי, תקשיב, שאלה קטנה ואתה הולך. בגלל החיידק הזה שמגיע מחו"ל והתחלואה והווריאנט הדלטה הזה של הודו, אנחנו חושבים אולי לסגור את שדה התעופה נתב"ג, שלא יבואו הווריאנטים לארץ. הם עבריינים. מה אתה אומר, לסגור לפתוח? מה אתה אומר, אתה בעד להמשיך לפתוח את נתב"ג או לסגור אותו? ברור, רק לפתוח. אבל מה, יבואו כל החולרות מפה מהחו"ל וידביקו אותנו? השמיים שומר עלינו. לא, שומר עלינו, שומר שומר. בסדר, צריך לעשות השתדלות. מה עם ההשתדלות שלך? שאל את רונן. לא, מה אתה אומר, לפתוח או לסגור? תגיד לי כן או לא. וואלה. תגיד לי לפתוח או לסגור? חופש, לפתוח. למה לפתוח? תסביר, תסביר, ואני הולך. תסביר רק למה לפתוח, אמרת יפה. אוויר. לתת אוויר לאנשים. אבל אני אומר לך, בנגד, אם תיתן להם אוויר, יבואו גם באוויר כל מיני חיידקים, יכנסו לך לגרון. אז תסגור. אז אתה אמרת לפתוח! אז תחליט, לפתוח או לסגור? מה איתך? מה זה שמה שמך? אהרון. אהרון, שאלה קטנה ואתה הולך. יש את הבעיה הזו עם התחלואה של כל הווריאנטים מדלתא. תקשיב, הם באים מחו"ל. אגיד לך משהו. לפתוח את נתב"ג או לסגור את נתב"ג? אני הייתי 8 חודשים חולה. אתה נראה יופי, אבל. אני היחידי בארץ. החולה הכי חזק שהייתי בארץ. וואלה. כן. 7 חודשים טיפולים. בית חולים? באיכילו. וואי, באמת? כן. קיבלת את זה חזק, מה שאומרים. אתה לא רואה פה חור? כן, רואה חור. ועוד חור פה. אוקיי, לא צריך להראות. יפה מאוד. רק מראה לך את החורים. לא, הרבה חורים יש בך. חורי אוויר, אז מה קרה? זה לא חורי אוויר, זה חורי נשימתי. אוקיי, אז מה קרה? הייתי חולה קורונה. מישהו אומר, פרופסור לס, שאין קורונה, שילך לאלף עזאזל. אל תגיד ככה, בוא נדבר יפה, לא נדבר יפה, אבל לא נגיד, בשפה יפה. מי מדבר יפה? בערוץ, בכנסת מדברים יפה? אני ואתה, אני ואתה, רק אתה ואני, רק אתה. אנחנו לא אכפת לנו כנסת, אנחנו מדברים יפה. אנחנו לומדים מהם. אני לומד ממך. אלה חברי ציבור שלנו. אני אומר... אנחנו חייבים ללמוד מהם. בסדר, בוא נעזוב את זה, זה לא העניין. אתה אומר לסגור את נתב"ג כי זה מסוכן. כרגע כן. כי זה מביא הרבה חיידקים. מביא חיידקים ומרבי את הקורונה לארץ. ואתה היית כאילו, היה לך מחלות רקע לפני? לא היה לי כלום, זה המזל, בגלל זה. היית בריא. בורא עולם הציל אותי, ושלח לי את הרופאים הכי טובים באיכילו. ברוך השם, הצילו אותך. בורא עולם. ואתה עכשיו בריא לגמרי. כן. אין איזה תסמינים של הלאה. יש לי קצת כושר נשימה. אבל אתה רואה עכשיו, יש לך הרבה, בגוף יש לך נוגדנים טבעיים. יש לי נוגדנים. אתה לא צריך זריקה? לא, אני עשיתי זריקה. גם זריקה? אחת. כי אתה יש לך זה. כן. אחת כן. אבל אתה עכשיו מחוסן פיקס. עכשיו אני מחוסן כי. אתה יכול לנסוע לחוץ לארץ. אני לא אסע לחוץ לארץ. למה? אני מפחד. עדיין מפחד. בטח, אתה יודע. קיבלת טראומה. בוודאי. אז אתה אומר מי שלא... 8 חודשים בבית חולים, זה לא טראומה? עד כדי כך. לא יכלתי להזיז אצבע. לא הייתי לדבר, הייתי כמו תינוק, לא יכלתי לעמוד. זה. היה כתוב עליי בעיתון, כן. כן? החולה הכי קשה שהיה בארץ. שמעון מה? אהרון גבריאלי. אהרון גבריאלי. כן. ואני אברר עליך. תברר. עדי נמרוד היה, הפרופסור שלי. מנהל המחלקה. בגלל שאתה עברת את זה קשה, אתה רוצה לסגור את נתב"ג. אנשים יסבלו לטוס לחו"ל בגללך. לא, הם לא סובלים. מה רע בארץ? לא, אבל אתה יודע, רוצים לנסוע לקפריסין, לאיטליה, לניו יורק. מה, להביא עוד חיידקים לארץ? זה מה שאני אמרתי. חזרה מה קורה? מביאים חיידקים. אבל אנשים צריכים לטוס, אתה לא יכול לסגור. איפה כתוב? לא. לא, לא חייבים. יש לך משפחה בניו יורק, לא יעשה לראות אותה? לא, יש לי משפחה בניו יורק. אז מה תעשה? לא, לא, לא הולך לראות אותו. מה תעשה? יש שם איזה לידה, איזה בר מצווה. גם לא הולך. לוויה? גם לא ילך. אבא, גם לא ילך, כן. טוב, אתה קיצוני. אני קיצוני. בגלל שעברת את זה. עברתי את זה קשה מאוד, אני קיצוני מאוד. ואני חושב שאני צודק ב-100%. אני איתך. מה שאתה מתאים לך, אני איתך.
אנחנו אוהבים אותך ושמחים שאתה בריא ורפואה שלך. על אשתי חמודה, והיא משפיעה עליי, את הטוב הזה עליי. בוא תגיד עכשיו, אנחנו עוזרים לפרסמות, ואתה בתור חולה קורונה שעבר יכול להביא הכי טוב לפרסמות. אני, כרגע אנחנו מערוץ 20, הערוץ הכי משובח, אנחנו נעבור כרגע לפרסומות. עשית את זה יותר טוב מאשתי, כל הכבוד, יפה מאוד. פרסמות. שלום לכם, ערוץ 20, אנחנו חוזרים, אתם איתנו, אנחנו ממשיכים שלוש שאלות את העם בתל אביב, לדעת האם לסגור את נתב"ג או לא לסגור את נתב"ג, מה אתה צריך לעשות? בוא נראה מה העם חושב. תל אביב יודעים לחשוב טוב. אנחנו פה חושבים, מה שלומך, אדוני? כל טוב. מה שמך בישראל? אבי. אבי, ואתה סתם באת לטייל בשוק? כן, יש לי יום חופש. מה אתה עובד? במה אתה עובד? אני קבלן. קבלן? אוי, אני מת להיות, אני מת להכיר איזה קבלן. לא כדאי לך. למה? זה הכסף הכי טוב. היום נדל"ן זה הכי טוב. תקשיב, אני רוצה שאלה קטנה, אתה הולך הלאה, אתה יודע, זה רק כן או לא. בגלל התחלואה הגבוהה, שבה במקור בעצם הצרות זה מבחוץ, מכל מיני הארצות אדומות שאנשים באים ומדביקים אותנו, רוצים אולי לסגור את נדבק וחלס אותו ציפור ולא יהיה צרות, ואפשר להופיע, אפשר לחיות, ושבאמת לא יטוס לחול, מה אתה אומר? אני לא הייתי ממליץ לסגור את נדבק, אני הייתי ממליץ לעשות בדיקות. יותר נוקשות. עושים כבר בדיקות, וזה לא, ויש בלגה. ראית שעושים בדיקות, ותורים, ומדביקים. אתה סוגר את המדינה. אתה יכול לסגור את המדינה? תשמע, אין ברירה, אתה רוצה להיות חולה, אתה רוצה למות? ראית בן אדם פה היה 8 חודשים חולה מפני כמה זמן? אני לא הייתי ממליץ לסגור, אני הייתי ממליץ לעשות בדיקות נוקשות. זה מה שקורה עכשיו, אח שלי. לא עושה אחר. מה לא נקשות? יש תורים, אנשים מתרבים, אבל הם עוקפים אותם, ובאים אנשים ובלגן. ולא לתת לאף אחד לטפל בזה, רק, אך ורק למשרד הבריאות. זאת אומרת, אתה רוצה שהווריאנטים האלה, כל החולרוס יבואו לפה וידביקו אותנו? לא יגיעו לכאן. אתה לא יגיעו לכאן. ברגע שיש בדיקה ותופסים מישהו שהוא עם וריאנט או עם נגוע, בינתיים הוא כבר בתור היה ברכבת, עמד עם כל אלה בתור, הדביק את כולם כבר בכל שדה התעופה. הוא בחזרה. זה לא עבד עד עכשיו. אבי, זה לא עבד. רוצים לסגור לגמרי שלא יגיעו בכלל לשדה התעופה. אז תסגרו, מה אני אגיד לך, אם אתה... לא, אתה אומר שלא. אם אתה אומר... לא, אתה קובע, אני רק שואל את השאלות. אתה עכשיו, עכשיו אתה קובע. עכשיו אני שואל אותך. אני לא קובע, נשמה, אני לא אקבע. אתה אומר לסגור, אני מקבל את זה. אני חושב, לפי דעתי, לעשות בדיקות נוקשות. זה קורה כבר עכשיו. לא קורה עכשיו. שמה עושים? עכשיו יש בדיקות, אתה יודע, אוויר. לא, יש בדיקות רציניות. אני חושב שהבדיקות צריכות להיות נוקשות. אבל לפתוח, לא לסגור את החמצן של המדינה. כן, לא לסגור. אבל למה דחוף אנשים לטוס לחוץ, תגיד לי? חכו חודשיים. אנשים רוצים חופש. למה? אתה לא יכול לעשות לצפון, לאילת? אני תכננתי, אבל אני ראיתי שהמצב גרוע בכל ה... אתה אזרח טוב, אז ביטלת. ביטלתי, אני מטייל פה, בשוק הכרמל. אבל אבי, לא כולם כמוך, כולם לא מוותרים על הטיסה לאיטליה וליוון ולטורקיה ולקפריסין. אני לא רוצה לטוס לאף מקום עד שכל הסיפור הזה לא יירגע. ברגע שהוא יירגע... אתה אומר לא לסגור, אבל. אתה לא טס, אבל אתה אומר לא לסגור. אני חושב, לפי דעתי, אנחנו הרי מדינה פתוחה. אם אתה עכשיו בנט ראש הממשלה, אתה אומר לא לסגור. אני לא אהיה בנט, ובנט בשבילי הוא... עזוב, כדוגמה. הוא לא ראש ממשלה. בוא נעזוב את זה, לא קשור. הוא לא ראש ממשלה שלי. עד כדי כך. טוב, עזוב את זה רגע. בוא נראה, ביבי, בסדר, אומר לסגור. עזוב עכשיו את העמייה. ראש הממשלה אומר, אתה היית עכשיו ראש הממשלה, אתה אומר לא לסגור. לא הייתי סוגר, הייתי מכריח את הנכנסים לבדיקות נוקשות. זאת אומרת, מה זאת אומרת? זאת אומרת שמחוץ לארץ הם כבר אחרי 4 ימים בדיקות, והם אחרי זה בדיקת דם, ולא בדיקת דם סתם, אלא ברגע שיש בעיה, מטיסים אותם חזרה, זהו. טוב, אז אני... לדעתי, עודד. לא, אבי, אם אתה אומר את זה, אני מעביר את זה הלאה. אתה אומר את זה, אני מעביר את זה הלאה. אני חושב, כן. אם זה יתקבל, אתה מקבל את זה צלש. אני לא רוצה צלש. אתה צנוע. אני לא... מה אתה רוצה, אבי? רק תגיד לי מה אתה רוצה. אני רוצה שיהיה טוב במדינת ישראל. אתה אזרח טוב. כן, אני רוצה שיהיה טוב לעם ישראל. והחיילים שלנו יבואו הביתה בשלום. אמן. ולא יקרה להם כלום. אמן. ולא ייפגעו מאף אדם. אמן ואמן. אתה בשורה לעם ישראל, תודה. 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 כל הכבוד לאבי הצדיק. אני מודה לכם גם. מה שלומך, גברתי? יאללה. בלי מגע, כי אשתי לא מרשה לי מגע עם נשים. מה שלומך? השבח לאל וגם לשואל. רק תצטטי, יש פה חבר. איך קוראים לך? שולה, שבאה מעפולה וירדה למטולה. שולה ירדה מעפולה ומטולה. שולה, לסגור את נדבג או לא לסגור את נדבג בשל התחלואה? לדעתי לא. את
תסבירי, ואל תגידי סתם דברים, את צריכה להסביר, את לא עושה לזרוק דברים. לא לסגור משום שהרבה אנשים הסבילו מזה. אנחנו סוברים שהם שם נוסעים ומדביקים אותנו. מדביקים אותנו. אתה להיות חולה, שולה? אני הייתי. תבואו הווריאנטי מחול. הופ, הופ, הפעלת אותי, שולה. שולה, מה את אומרת? שולה. אני אומרת ש... שולה, בואי, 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 שולה, לא שומעים, מה את אומרת, שולה? אני, אין לי זהו. תגידי לי רק מה את אומרת, את לא צריכה להתנצל. אני אומרת ש... אני אומרת שצריך להישמר, שכל אחד ישמר על זה. אבל לסגור את נדבג או לא לסגור? לדעתי לא. למה? אתה רק תסביר לי למה. אם אני אגיד לך כן, אז אתה לא תגיד... לא, אני מבטיח להגיד כן על מה שתגידי. מה שתגידי אני אומר אמן. תהיה בריא ותהיה לך רק... אבל למה לא לסגור? למה לא לסגור? רק תגידי למה. אני לא רוצה, אני רוצה לנסוע, אני רוצה לעשות חיים. אבל תחשבי על עצמך, מה עם המדינה? מה עם העם? שמתדבקו בגללך. סליחה? אני, אז שלא יתקרבו אליי. אבל אוהבים אותך, רוצים לחבק אותך. אוהבים אותי, זה מכולו. אוהבים אותך, שולה, רוצים לחבק אותך, וכל הווריאנטים שתביאי מחול. לא רוצה שיחבקו אותי, אני רוצה לנסוע ליהנות מהחיים. היום אני אישה בת 73. נראית 23. מה? אני בת 73. נראית 23. אני בת 73, אתה רוצה תעודת זהות? מאמין לך, אבל אני אומר, תראה טוב. חמצה, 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 חמצה. אדוני, תן לי דקה, תן לי דקה, מה שמך? גיא. איך? גיא. גיא, תקשיב, יכול להיות שרוצים לסגור את נדבג. זה שדה התעופה, בגלל שבאים לשם הרבה וריאנטים והווריאנטים ומדביקים אותנו. אולי, מה אתה תחל, לסגור את השדה התעופה או לא לסגור אותו? בגלל הקורונה. של התחלואה. לפי דעתי, לסגור. אבל מה, זה אומר עכשיו שלא יהיה חמצן, אתה רוצה שאדם יש לו אמא בחול, צריך לבוא לבקר אותה דרס דווי, לא יכול לנסוע? סבלנות קצת. מה, ואם הייתה עם חס ושלו ב-95, מה יחכה סבלנות? הוא צריך לטוס לאמא שלו בניו יורק, מה יעשה? קודמת להכל. אבל זה הבריאות, הוא לא ייפרד באמא שלו בגללך. לא בגללי, אבל... אתה אומר לסגור, מה זה לא בגללך? אתה עכשיו אמרת לסגור. זה דעתי, כן. אבל דעתך לסגור, אתה צדיק, תקשיב, דעתך לסגור, היא סוגרת את העורק הראשי, החמצן הראשי של עם ישראל, שזה נדבג. א', זה לא החמצן הראשי של עם ישראל. איפה החמצן? רגע, רגע. איך נטוס, איך נגיע, איך נלך? אם עושים משהו לטווח קצר שיכול להחזיק אחר כך ולעזור לתקופה יותר ארוכה, זה עדיף. אז כל פעם יזרקו, יסגרו את נדבג ואנחנו ככה נחיה? כל פעם נסגור? יש מדינות שעושים את זה, והם נקיים יותר מאיתנו מבחינת הקורונה. תשמע, אתה יודע, אם יש לי כתיסה לקפריסין לאיזה חופשה, רק תהיה את החופשה עכשיו. אז? זה לא יפה. כולנו רוצים חופשה, גם אנחנו אוהבים חופשות, אבל אם זה המצב, זה המצב. אתה יודע, הבריאות של הנפש חשובה לא פחות מהבריאות של הגוף. אמת. אז מה אתה אומר עכשיו, שהנפש תהיה על הפנים בגלל שאתה אומר לנסוע? אם זה תקופה לחכות קצת, אז זה שווה. תקופה, כבר שנתיים אני בתקופה הזאת, אומרים לי, עוד חכה, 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 בינתיים כבר לא טסתי שנתיים. בסדר, סבבה. בגלל אנשים כמוך צריכים לא לטוס עכשיו. נכון, גם אני אוהב לטוס, ואני לא טס עכשיו. בסדר, אתה רוצה לסבול, תסבול, למה אתה רוצה שגם אני אסבול? אני אומר דעתי האישית. בונה, אבל יש לי כרטיס. אח שלי, יש לך כרטיס ולא סגרו טיסה כפרה. סתם מצחוק, אחי, אתה איש צדיק, אתה צודק, לסגור, שהווריאנטים לא ידביקו אותנו. אין עליך, צדיק, תודה רבה לך מעומק הלב. אלי בריש יקר. אתה אדם יקר ואהוב. מה שמך? בני, אני אבא של גיא. אתה אבא שלו? כן. תקשיב. זה מהאור הנכד. בני, תקשיב, מהאור הנכד. תקשיב, יש בעיה, רוצים אולי בצדק לסגור את נדבג בגלל התחלואה שעולה ומתקרבת וכל מיני וריאנטים מגיעים מחול. אתה בעד לסגור את שדה התעופה או לא? את האמת, אני בעד שיסגרו, מצידי שיסעו לחוץ לארץ על חמורים, כי המגפה הזו היא מכה בכל העולם, ואי אפשר לזלזל בדבר הזה לדעתי. שדה התעופה, שלא יסעו אנשים. כבר שנתיים לנו טסים, הכל סגור, עכשיו עוד פעם לסגור. עוד שנה, עוד שנה, אבל לסגור הרמטית, בלי צחוקים, בלי משחקים, לסגור לעוד שנה. עוד שנה יבוא עוד איזה עבריין ויסגור את זה לעוד שנה. צריך, בינתיים המגפה משתוללת בכל העולם והורגת אנשים במדינות הנאורות, גרמניה, איטליה, צרפת. זה הורג אנשים. זה הורג אנשים, אנחנו רוצים לחיות, מה אכפת לי אם אני... זהו, שאתה לא נותן לי לחיות, אומר לי, תצא לחול, אחר כך אני אחיה. מנשה, אני לא אכפת לי אם אין אדם יטוס לחוץ הארץ, זה לא מעניין אותי, מעניין אותי שכשהוא יחזור, יש פה מחלות, פשוט, לסגור. הוא לא יטוס לחול כבר שנתיים, יהיה בדיכאון, אתה יודע, על הפנים. אני חושב שחוץ הארץ זה פינוקים. אסור להתפנק? אסור להתפנק? אני נשאר בחוץ הארץ, פעם בארצות הברית, פעם באירופה, פעם ביוון. אז אתה הבאת את כל הווריאנטים האלה. אבל לא עכשיו, זה לא התקופה של עכשיו. אז. עכשיו, מאז שזה נסגר, אני באמת, בגדול, אם רוצים לשמור על המדינה שלנו, על העם שלנו, על הילדים שלנו, על הזקנים שלנו, צריך לסגור את זה הרמטי. עד מתי? עד מתי? לשנה מהיום. מה?
שנה אני עוד טס לחול! ואני עוד אומר לך, טיסה אחרונה לשלוח את בנט מפה לשם, שישאר שם. טוב, אנחנו לא עושים. אני אומר לך, שישאר שם הוא ושיקח איתו את המתאגרף הזה, אחרים לו את לפיד, שיקח את המתאגרף הזה איתו, שישבו שם. דברים טובים לא קורים ממה שהם עושים. נקודה. מה, יש בעיות בגלל שאתה טוען שחלק מהדברים זה בגללם? בוודאי, הנה, לא סגרים קורונה, הכל מתחיל מחדש. היה טוב עוד לא מזמן. בנט הצהיר לפני חצי שנה, לפני הבחירות, שאוי ואבוי צריך לסגור, וביבי לא עושה, וביבי כן עושה. מה שביבי עשה, אף אחד מהם לא יעשה מה שביבי עשה. ביבי זה היה, אני לדעתי, הוא המשיח של עם ישראל. ממש ככה. הוא הציל את עם ישראל. הנה, עכשיו שוב פעם חולים מונשמים. מה זה מונשם? מונשם זה מת. לא, יש כאלה שיצאו מזה, יש כאלה שיוצאים מזה. מונשם זה דלקת ריאות, זה בן אדם חי מת, עזוב אותך, נו. הרבה יצאו מזה, הרבה יצאו מזה. מה זה מונשם? השם ישמור מי שמגיע להיות מונשם. חס ושלום. אז אתה אומר לסגור את הכל, העיקר שיהיה לנו שקט מהמגפה הזאת. טוטלית, עד שהמגפה תעבור, לפחות מן העולם. מה נעשה בינתיים? מה נעשה בינתיים? מה נעשה בינתיים? לא ניסה לחוץ לארץ, נחיה כמו מלכים, אחי. מה זה מלכים? איזה מלכים? אתה מכיר מלך שחי בארץ? כולנו. אני מלך שחי בארץ. טוב, בסדר. אני מלך הארץ, ואני גדלתי עם קום המדינה, ממש מהגיל של המדינה. אתה באמת מלך הארץ. אני אומר לך ממש, אני אומר לך, אנחנו, המשפחה שלנו, אנחנו אוהבי ישראל מספר אחד. כולם ליכודניקים מספר אחד. רואים את זה, רואים את זה. זה המדינה שלנו. אני יכול לבקש לך שבקשה קטנה, תוכל להגיד עכשיו מעברון? מה אתה רוצה ממני? שתגיד, גבירותיי ורבותיי, עכשיו מעברון. גבירותיי ורבותיי, עכשיו מעברון. תדע לך ששחקנים באבימה לא עושים זה יפה כמוך. עכשיו מעברון! אנחנו כאן עם התוצאות הסופיות והמשוקללות. שאלנו כאן על תל אביב, שאלה פשוטה. האם לסגור את נדבג בשל כל התחלואה הקשה, או להמשיך לשאול את הפתוח, כי בכל זאת אנשים צריכים לחיות, לטוס, לחול, זה דבר טבעי שכל אדם רוצה מדי פעם לעשות בחייו, זה זכות בסיסית, אבל בכל זאת, התחלואה זה מדהיג, ומשם באים כל הווריאנטים, כמו שאני קורא להם. אז קצת לסגור או לפתוח, שאלנו פה הרבה אנשים, והתוצאה היא פשוטה, ברורה, כשמש. 60%, שזה הרוב, אתם יודעים, 60% זה הרוב, אומרים ש... לא לסגור את שדה התעופה, לא לסגור, 60% אומרים, תפתחו, אל תגזימו. תעשו בדיקות, תבדקו, אבל חבר'ה, אנחנו צריכים לחיות עם המגפה הזאת כבר עוד הרבה שנים, אי אפשר לסגור פעם פעם הופעות, מסעדות, זה לא עובד ככה, צריך לחיות עם המגפה, ונתב"ג אי אפשר לסגור, הרמטית, בטח לא לתקופה ארוכה, לכן עם ישראל בתל אביב אומר, בינתיים לפחות לא לסגור את שדה התעופה. זו התוצאה של היום, מחר נהיה עם שאלות חדשות, תשובות חדשות, משאל עם חדש, ערוץ 20, 5:30 כל יום, להתראות.